כי זה פוגע בבריאות של כולם. אי אפשר לחיות ככה. אוויר רעיל, מסרטן. אנחנו לתושבי השרון, מזרח השרון, מערב השומרון, מוחים נגד שריפות הפסולת ונגד זיהום האוויר פה באזור. הריחות פה הם מאוד חריפים. חשוב להבין שזה רעל, זה פשוט אוויר רעיל, מסרטן, גורם למחלות. זה זכותנו הבסיסית לנשום אוויר נקי. זה מזיק לנו לבריאות, אנחנו לא יכולים לצאת מהבתים, מטריסים מוגפים כל הזמן. העתיד שלנו זה בייג'ינג, אי אפשר לחיות ככה. ההפגנה היום נועדה להעלות לסדר היום הציבורי את המאבק של תושבי היישובים בשרון ויישובים נוספים בסביבה כנגד השריפות הבלתי חוקיות שנעשות משני צידי הקו הירוק, בעיקר ביישובים ערבים ובאתרי פסולת פיראטיים. תושבי כפר סבא באזור כולו רוצים לנשום אוויר נקי 24 שעות ביממה, ואנחנו נעמוד על זכותנו, נמשיך ונפעל כולנו ביחד. מגיע לנו לנשום אוויר נקי. אני מיישוב צופים, כאילו קלקיליה עילית. אנחנו מעל קלקיליה ואנחנו מקבלים את האשן והריח ישר מהם, וזה מאוד חזק. זה כמו chemical warfare, זה משהו מאוד מאוד נורא. נולדתי בניו יורק. אם היה משהו כזה בארצות הברית, לוקחים את האנשים שעושים את זה ישר לכלא. לא, לא, לא ניתן את עירנו. זה אחד הסכנות המשיות שמסכנים, לא מבדילים בין ערבי ליהודי לחיות. אז באמת זהו מאבק לגיטימי, ואנחנו באנו ביחד כתף לכתף, יד ביד, לעמוד נגד כל הסכנות שתוקפות אותנו. אזרחים דורשים אוויר נקי, אזרחים דורשים אני מאוד מתרגש שעומדים כאן בכפר סבא יהודים וערבים, ימניים ושמאלנים, מתנחלים, קיבוצניקים, עירוניים ומושבניקים, ומוחים על דבר חשוב ונכון, וזה מוכיח שאנחנו בני אדם ואנחנו אזרחים טובים של המדינה הזו ואכפת לנו, והלוואי שבעוד דברים אחרים שצריך נמצא קואליציה כזו. אני נדהמתי שמשרד הגנת הסביבה, המנכ״ל, שהוא עומד בוועדת כנסת ואומר לנו בדיון שהיה בנושא, למשרד הגנת הסביבה אין את הכלים להתמודד עם שריפות הפסולת והשריפות בשטחים הפתוחים. אנחנו לא מוכנים יותר שהנושא הזה יהיה בשוליים, כי הוא לא בשוליים. אני שותף להצעות החוק בתחום הזה, ואנחנו נעשה כדי לקדם אותן. המצב שקיים הוא בלתי חוקי. צר כאן אינטרס משותף של יהודים וערבים, של תושבי השטחים ושל אזרחי ישראל, להילחם ביחד כדי להגן על החיים עצמם. אנחנו לא מתכוונים לוותר על החיים עצמם. אוויר נקי! אזרחים רוצים אוויר נקי! אנחנו כאן נמצאים בהפגנה רבתי, הפגנה משמעותית. לצערי אנחנו לא רואים כאן נציגויות של היישובים הערביים בסביבה. קלנסווה נמצאת בלב ליבו של האירוע, אזור ריכוז האשפה העצום שנמצא בחלק הדרומי של קלנסווה ובתחום שיפוטו של עיריית טייבה. אני ראש רשות, יש לי אחריות לדאוג לזה שגם ברשות שלי יש מזהמים שהם לא יזהמו. אנחנו הרשויות יכולים לעשות יותר כדי שהאוויר יהיה נקי. אנחנו קואליציה של חברי כנסת שחלקן נמצאות כאן והתאגדנו גם בכנסת. אתם מוכיחים כאן שאזרחים נחושים, מעורבים ושמתארגנים יכולים לעשות שינוי גדול ואדיר. הצעת החוק הזו בעצם באה לתקן מצב רקום שעד היום שריפת פסולת לא היה עבירה על החוק. ישבתי לדיונים עם משרד הבריאות, עם יושב ראש ועדת העבודה, הבריאות והרווחה, עם שר לאיכות הסביבה זאב אלקין,
ויחד במושב הקרוב אנחנו נעביר את זה. מהות המאבק, למצוא את הדרך ואת הרגולציה. האחריות היא לפתחם של השר להגנת הסביבה, של שר הבריאות, של ראש הממשלה. אני מקווה שבאמצעות הציבור הגדול שהגיע לפה היום למחות, נוכל להניע מהלך כדי לשנות את המצב הזה. אנחנו אופטימיים, כי אנחנו רואים שדברים מתחילים לזוז, אנחנו רואים שמתחילים להתייחס אליהם. אולי מחר בבוקר משרדי הממשלה יתעוררו ויגידו, וואלה, האזרחים צודקים, מגיע להם לנשום אוויר נקי. אני מקווה. מהמשרד להגנת הסביבה נמסר בתגובה. בלתי נסבל שתושבי האזור סובלים מזיהום אוויר הנגרם משריפות בשטחים פתוחים. אנחנו משקיעים תקציבים ונפגשים עם התושבים ונעשה הכל כדי לפתור את הבעיה. במהלך הימים האחרונים, המשטרה הירוקה מובילה מבצע אכיפה ממוקד באזור השרון והמשולש הדרומי, בו לוקחים חלק גורמי פיקוח ואכיפה רבים. המשרד ימשיך לפעול מול מוקדי שריפות קבועים ומול שריפות מזדמנות, הוא יישם סמכויות אכיפה בלוחות זמנים קצרים וללא פשרות. מעיריית טייבה לא נתקבלה תגובה.